מה המשמעות של עסק סביבתי? עסק סביבתי? זה עתיד. זה עסק שמתחשב בסביבה. לוקח צעדים ממשיים. נער על כללי איכות הסביבה. חומרים שנתקלים. כמה שפחות תיזרק בסוף. פקיות, מזגנים. זה מה שחייב לקרות. התייעלות אנרגטית יכולה לחסוך 3.5 מיליארד טון פליטת פחמן בשנה ברמה עולמית. מה את יודעת על התייעלות אנרגטית? זה נושא ממש בוער, הנושא של פליטות גזי חממה. וכמובן המזגנים, ותנורים, ו... לא יודעת על זה מספיק, האמת. ממש לא יודעת מספיק על גזי חממה. בהחלט יכול להשפיע על משבר האקלים הגלובלי. צריך להתקדם ולעבור לסולארי. ומה לגבי שימוש בכלים חד פעמיים? צריך לחזור אחורה בזמן ולהשתמש בכלים רב פעמיים. ישראל היא שיאנית עולמית בשימוש במוצרים חד פעמיים. איך זה גורם לך להרגיש? כמו כזה מועקה בלב, כזה אם אני, לא יודעת, לוקחת משהו חד פעמי, משהו כזה, אז זה לפעמים מרגיש לי כזה. זה יחיה פה עוד הרבה אחריי. קילומטרים על גבי קילומטרים שלהים של פלסטיק, בגלל שאנחנו לא משתמשים בדברים בצורה שהיא מקיימת. ורואים שאפשר אחרת. אפשר לבוא עם מגמי שלנו. ומה לגבי צמצום בזבוז מזון? עקרונית זה גם יכול להיות תמונות כלכלי לעסק. בישראל נזרקים מדי יום מעל 7,000 טון מזון. לפחות חצי ממנו עדיין טוב לאכילה. מעבר להשפעה שיש לזה על אנשים אחרים שיכולים לאכול את האוכל הזה, שלא בהכרח יש להם תמיד, אז זה גם... זה עוד עניין של סביבה. ואני חושב שזה אחריות של העסק עצמו, של חישוב הכמויות הנכונות. את חושבת שלעסקים מקומיים יכולה להיות השפעה על משבר האקלים? ברור שתהיה לזה השפעה גדולה. כמובן, כמובן. אם כולם ביחד ישימו יד, אז כן, נגיע לתוצאות. עסק ראשון ועוד עסק ועוד עסק ועוד עסק ועוד עסק, וזה יהפוך להיות ארצי, ואז כבר לא יהיה על מה לדבר. איך ייראה עולם שבו כל העסקים הם עסקים סביבתיים? וואו, זה מה שנקרא אוטופיה.